טוב, כל מי שמתכוון לפרוע חוק פה בלוד היום, שיקח בחשבון שיכול להיות שהוא יקבל את ה... יסיים את הערב הזה בלי איזה חתיכה מהרגל, או בלי איזה חתיכה מהיד, כי עם ישראל משיב מלחמה, והכלבים של עם ישראל נראים קצת רעבים. אז אני מציע לשקול טוב טוב את הנושא של לצאת לעשות בלגן היום בלוד. רמת אשכול, אנחנו בדרך אליכם.